אז כאילו אני כבר לא יכולה לקחת אותה גם סוף שבוע הביתה? כל ההודעות אם את מקבלים... לא, אני רוצה תשובה. אני לא יכולה לקחת אותו יום שישי. רגע, יש לי שאלה. אני לא יכולה לקחת אותו יום שישי הביתה? לא, אני רוצה תשובה ממך. אני לא יכולה לקחת אותו יום שישי הזה הביתה. אני כרגע נאמר שההוראות הן כאלה. אני רוצה תשובה, אז תתי לי תשובה. או איתם אחר בבוקר שישי. אני אסור לי לדבר איתם, אני לא רוצה להסתבך. אני רוצה לדעת, אני לא יכולה לקחת את הבן שלי סופי שבוע? זה מה שאני הבנתי כרגע. אני רוצה תשובה, כן או לא? אני אומר לך, זה מה שאני הבנתי כרגע, שזה ההוראות. שכבר לא יום שישי הוא לא יוצא אליי לביקורים, לכלום. אני יודעת. לא, אני לא מרגזת, אתם לא נותנים לי לראות את הבן שלי. ואתם לא נותנים לי לקחת אותו לסוף שבוע? למה? איזה מין דבר זה? כן, לא נותנים לי לראות אותך, אבל לא רוצים לתת לי לקחת אותך הביתה, יום שישי. מה? בואי. כן? למה? גם אני שואלת את השאלה למה. למה? למה אתם עושים את זה? אני רוצה לדעת למה. ילד מחכה ללכת הביתה, אתם לא נותנים לי לראות אותו? למה? גם אני שואלת למה, גם אני שואלת. למה אתם לא נותנים לי לראות אותו? למה אתם לא לוקחים? למה אתם לא נותנים לי אותו הביתה? למה? אבל למה אתם לא נותנים לי לראות אותו? יש לי שאלה? למה אבל? מי היה אתמול? למה? עד שאני חיכיתי לזה לצאתי לך שבוע הביתה? גם אני. אני רוצה לדעת למה. למה ביטלו לי? למה? סמה, למה, אלוהים, למה? גם אני שואלת למה. למה ביטלו? מה זה? לא יודעת. למה ביטלו? מה זה? אני לא נשאר פה עוד פעם שבת, לא. מה זה? עד שחיכיתי לזה לצאת הביתה? גם אני. חיכיתי לזה כל כך הרבה זמן, מה זה? לא רוצה. כבר לא יודעים מה לעשות לי. פעם שעברה יצאתי, מה קרה? כל פעם מספרים סיפורים אחרים. כל פעם עושים משהו אחר. למה לקחנו אותי יום שישי? מה זה? אני חיכיתי כל כך, עברתי את כל הממנו ביפה בשביל לצאת אליך? לא נותנים לך. עכשיו עובדים יבואו לפה, כשבקום. מיכל, תפסיק. לא אכפת לי. תפסיק. אני לא נשאר פה עוד פעם שבת. לא, מה זה? לא נותן. לא רוצה, לא. אל תיקח אותו באחיזה. אל תיקח אותו בכוח. אל תיקח אותו בכוח. לא רוצה, למה? לא, זה כואב. אני לא יכולה לקחת את הבן שלי הביתה, אבל למה לתת ככה? למה אני מגיעה לפה ואתם לא רוצים לראות אותו? למה אני לא יכולה לקחת אותו הביתה? אני לא מחליטה כרגע. למה? אני לא יכולה לדבר איתם. מי הגיש את עבודה במשטרה על דברים שלא עשיתי ולא נבראו? הוכיחו את החפותי. כל דבר אני רוצה את זה.